היי חברים, כאן מר שיבולת, בעוד סרטון טיפ טיפה שונה. אז כמו תמיד, הסדרה היא מדברים עם שיבולת, שמן הסתם זה תוכן טיפה שונה, אז אני צריך את עזרתכם. תלחצו על הלייק, תעשו סאבסקרייב ותשימו פעמון, כי זה עוזר לי המון. לפני שנתחיל, רציתי להגיד לכם שיש לי מרץ' חדש, המרץ' של החולצות של מר שיבולת, ויהיה לינק בתיאור שאתם יכולים ללכת לקנות אותו אם אתם רוצים. היום אנחנו הולכים לעשות את זה טיפ טיפה שונה. מאחוריי יכול להיות שיהיה את החדר שלי, ויכול להיות שיהיה הרבה מאוד דברים משונים, כי אני והעורך שלי ארים, שדרך אגב פתח אינסטגרם, אם אתם לא עוקבים אחריו או אחריי, אתם מוזמנים, הולכים לנסות קצת לשנות את הפרק הזה ולשחק טיפה עם הפרספקטיבה שלכם. אז בלי להתמהמה יותר מדי, בואו נתחיל. היום אני הולך לדבר איתכם על נושא ממש מגניב. היום אני הולך לדבר איתכם על הכישרונות הכי מגניבים שמצאתי באינטרנט. עכשיו, לקליפ הראשון אפשר לראות ילדה קטנה שעושה ג'אגלינג. עכשיו, מן הסתם היא כבר מאוד מוכשרת, היא עושה ג'אגלינג. אבל בואו נוסיף לג'אגלינג הזה עוד משהו. היא עושה אותו עכשיו על חד אופן בתוך הבית. אני בשוק מהדבר הזה. אני בגיל שלה בקושי יכלתי לדבר משפט. גם עכשיו אני לא יכול לדבר משפט. אני בגיל שלה בקושי יכלתי, לא יודע, לשחק בלגו. היא עושה את כל זה בתוך הבית, ותסתכלו מה יש מאחוריה! תסתכלו מה יש מאחוריה, יש חרסינה מאחוריה! אנשים כל כך סומכים עליה שנותנים לעשות את זה בתוך הבית עם חרסינה ומקליטים אותה בשביל שיהיה לזה צפיות ביוטיוב. מה הקטע? אוקיי, הקליפ השני באמת זה פשוט כישרון מטורף. זה בחור שמה שהוא עושה זה הוא מצייר על עץ. עד עכשיו לגיטימי, אבל איך הוא עושה את זה? הוא מצייר על עץ בעזרת השמש. הוא לוקח זכוכית מגדלת ושורף את העץ ככה שתצא בסופו של דבר תמונה. ככל שהוא שם את זה יותר זמן את הזכוכית מגדלת, ככה העץ יותר נשרף והופך להיות יותר שחור, וככה הוא יכול לעשות גם גוונים של חום, שחור ודברים כאלה. ובסופו של דבר אפשר לראות שהוא צייר כלב ווואו, פשוט וואו, אני לא הייתי מצליח לעשות דבר כזה. הקליפ הבא, אני לא סגור כל כך אם זה מזל או שזה תרגול, אבל ניתן לו את זה ונגיד יאללה זה כישרון. הבחור הבא הוא במקום שבעצם הם זורקים גרזנים למטרה. זה ספורט שקוראים לו טומהוקינג, זה ספורט מאוד מגניב. אז הם בעיקרון צריכים לזרוק את הגרזן למטרה. אז מה שהוא עושה, זה הוא מאחורי הגב, זורק את הכובע שלו, ואז זורק את הגרזן ככה שהכובע שלו ינחת על הגרזן שתקוע בקיר. אני לא יודע כמה טייקים זה לקח לו, וזה למה אני לא בטוח שזה באמת כישרון, אבל תודו שזה היה מגניב. הקליפ הבא מוקדש לכל אוהבי הכדורגל שביניהם. בעיקרון, יש ילד שעושה בעיטת עונשין לילד אחר, וכמו כל בעיטת עונשין אתה צריך להטעות את האויב שלך, כי מן הסתם זה קרוב. אז הוא עושה כאילו הוא בועט, תופס את הכדור בשתי הרגליים ואז זורק אותו עם מספרת עם הרגליים לתוך השער וקולע, והילד השני פשוט יושב שם והוא לא מבין מה הלך שם, ואני בקושי מבין מה הלך שם ואני רואה את הקליפ מבחוץ. אני באמת, הבן אדם הזה מוכשר ברמות. הקליפ הבא זה על בחורה שבעיקרון מה שהיא עושה זה היא עושה פעלולים על אופניים. עכשיו, לא סתם פעלולים, היא עושה פלנקינג שזה בעצם בטן סטטית, שזה לוקח המון המון כוח. היא רוכבת על גלגל אחד, היא עושה מלא מלא טריקים עם האופניים האלה. זה באמת ששנים של אימונים צריך בשביל להגיע למיומנות כזאת. באמת מרגיש כאילו האופניים הם המשך שלה ולא משהו בנפרד. הקליפ הבא הוא קליפ ממש מקסים. זה חבורה של כלבים שלמדו לעצור. הבעלים שלהם לימד אותם טריק. בעצם מה שהוא עושה זה אומר להם עצרו! והם פשוט עוצרים במקום. ואז הוא אומר להם להמשיך, והם ממשיכים. אבל כשהם עוצרים, הם לא סתם עוצרים ויושבים ומחכים לו. הם קפואים. הם קפואים במקום ומחכים לו. זה ממש מגניב. גם פה אני לא בטוח למי הולך הכישרון, לבחור שאימן את הכלבים או לכלבים, אבל סך הכל הכלבים האלה נראים לי כמו כלבים טובים, אז אני אתן להם את הכישרון.
הקליפ הבא הוא פשוט קליפ מטורף. זה מישהו שהוא עובד בלהתיך מתכות אחד לשני, שבעצם לוקחים שתי מתכות ופשוט מלחימים אותם אחד לשני. והבחור הזה החליט שהוא רוצה ליצור חתול. אז הוא עושה פסל של חתול שעשוי ממתכות והוא נראה מדהים. באמת הייתי שם דבר כזה בחדר שלי. אוקיי, הקליפ הבא הוא מאוד מעניין. אני הייתי על הקצה של הכיסא שלי כל הקליפ. בעיקרון מה שקורה פה זה שיש רחפן ונגמר לו הבטריה. כשנגמר לרחפן הבטריה, מה קורה? הוא יורד למטה. אז הרחפן הזה מעל בריכה והוא יורד למטה. אבל הבעלים שלו מאוד מוכשר והוא רואה שהרחפן שלו שעולה הרבה מאוד כסף עוד שנייה נוגע במים ומתקלקל, והוא פשוט מתחיל לשחות ולרוץ, ובסופו של דבר יש סוף טוב, ונראה שהוא מצליח פשוט לתפוס את הרחפן שנייה לפני שהוא נכנס למים. ובאמת שפו עליו, סתכלו, הבחור גם רץ, אחר כך הוא מגיע לעומק אז הוא מתחיל לשחות ממש ממש מהר דרך אגב, והוא תופס בסופו של דבר גם את הרחפן. באמת מדהים. אוקיי, הקליפ הבא הוא מאוד מאוד מספק. בעצם מה שאתם יכולים לראות פה זה מישהו שעובד עם שיש. ככה נראה בלוק של שיש. בלוק הזה עולה בערך 30 אלף דולר, ולכן אסור לעשות טעויות. הבן אדם הזה מאוד מאוד מדויק. הוא יודע כל מכה, באיזה עוצמה לעשות אותה, באיזה זווית לעשות אותה, ואיך לעבוד עם השיש בשביל לא לשבור אותו, ובסופו של דבר יוצא פסל מקסים. ובאמת, בסרטון הזה כתוב כאילו, אם הוא עושה טעות, הוא צריך לשלם המון המון כסף בשביל להחליף את השיש הזה. אז מאוד חשוב שהוא לא יעשה שום טעות, וזה פשוט מהפנט. איך שהוא בעצם חוצב את השיש והופך אותו לצורות כאלה חלקות ולא ריבועיות, שזה יוצא ממש ממש יפה. אוקיי, הקליפ הבא זה פשוט בחור שמצייר, הוא עושה קצת דודלינג, אבל מה שמגניב בקליפ הזה, זה שאם אתם שמים לב, הוא משתמש בשתי ידיים. לבחור הזה יש תכונה שקוראים לה אמבידקסטריות, שזה בעצם אומר שלמרות שיש לו יד חזקה, הוא עדיין יכול לכתוב עם שתי ידיים. אז מה שהוא עושה פה זה הוא מנצל את הכישרון הזה, הוא מצייר תמונה מאוד מורכבת ומאוד יפה, בשתי ידיים במקביל. באותו הזמן הוא מצייר שני צדדים של עץ, את הטירה ועוד חלק קטן בעיר. הוא פשוט יוצר פה יצירת אומנות ממש מגניבה שנוצרה בחצי מהזמן שהיה לוקח לי לעשות את זה, מן הסתם, כי אני יכול לצייר דברים כאלה, ברור. מה שכן אפשר לשים לב, שאת החתימה שלו הוא עושה רק עם יד אחת, אז כנראה שהוא ימני. אוקיי, הבחורה הזאת מרשימה בקטע אחר. היא לוקחת נונצ'קוס, שזה בעצם כלי לחימה, והיא מראה כמה היא מדויקת איתו. היא תקעה גפרור על הקיר, ומן הסתם אם היא תרביץ לגפרור עם הנונצ'קוס, אז הוא יעוף. אז זהו שלא, היא עד כדי כך מדויקת, והיא מצליחה להדליק את הגפרור עם הקצה של הנונצ'קוס, ולא להעיף אותו מהמקום. זה דיוק פשוט ברמה אחרת. אז כולנו אוהבים קליפים של כלבים. אז הכלב הזה הוא כלב מאוד מוכשר. הוא כלב שלימד את עצמו איך לגלוש בבריכה בלי גלים. הוא פשוט עומד על הגלשן והוא מאזן את עצמו ככה שהוא לא ייפול לתוך המים, והוא פשוט פיתח מעין משחק כזה שהוא מנסה להישאר כמה שיותר זמן על הגלשן, ונראה שמצליח לו. הוא פשוט חמוד בקטע אחר, ואפילו עם הכדור הזה בפה שלו הוא רוצה שישחקו איתו. ובסופו של דבר הוא אפילו עובר לצד השני של הבריכה, כאילו הוא פשוט לוקח את הגלשן בצד אחד ועובר לצד השני. זה מטורף, באמת כל כך הרבה שיווי משקל, הוא פשוט כלב ממש ממש מוכשר. אוקיי, הקליפ הבא זה בעצם קליפ של גרפיטי. עכשיו הגרפיטי הזה הוא מיוחד בגלל שהוא נראה כמו לבה. הוא נראה כמו לבה שנשפכת מהקיר, וזה פשוט ממש מגניב. הבחור שעשה את זה מאוד כישרוני, אין פה שום דבר ממוחשב, זה פשוט ציור שמישהו עשה על קיר עם חתימה שלו ונראה שזה נשפך החוצה. אוקיי, הקליפ האחרון שלנו הוא קליפ טיפ טיפה מצחיק. בעצם יש לנו שחקן כדורסל מקצועי בפינה, שמה שהוא עושה זה הוא מסובב את הכדור על היד כמו שהם עושים מדי פעם, והוא בעצם מלמד אנשים איך לסובב את הכדור על היד. ואז מגיע אליו ילד שבעצם הוא אומן, שהוא יודע לעשות את הדברים האלה, הוא בעצם מקצוען והוא גם יודע לסובב כדורים על היד, והוא פשוט עושה לבחור השני בית ספר, הוא מראה לו איך עושים את זה, הוא מעביר מיד ליד מאחורי הגב, מתחיל לשחק עם זה, והבחור מאחורה פשוט נראה בשוק. הוא נראה כאילו משהו רע עבר עליו עכשיו.
אז זה הכל הפעם, אלה היו הקליפים הכי כישרוניים שהצלחתי למצוא ברשת. תגידו לי בתגובות איזה קליפ אתם הכי אהבתם. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבא, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, השגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוד פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.